שלום, אנחנו ההורים של גילי. גילי היום בת שנתיים. כשהיא הייתה בתשעה חודשים גילינו שהיא חרשת. ואז התחיל מרוץ של גם טיפולים וגם של בחירה של דרך השיקום שלה. אני זוכרת את הבדיקת שמיעה הראשונה שישבה עליי שם בחדר הסגור הזה, והיא מחייכת כמו תמיד וצוחקת לכל הכיוונים, ויש צלילים. פתאום הבנתי שהיא באמת לא שומעת. והיא לא הגיבה כלום. זה די, הייתי בשוק שהיא לגמרי לא שומעת את זה. זה היה קשה. היא לא שומעת את זה כמו שאנחנו עושים את זה. גני החליטה שהיא לא מגיבה. אני הרגשתי הקלה, האמת. כי אני הייתי בטוח שמשהו לא בסדר אצל גילי. והתפללתי שכשהלכנו לבדיקת שמיעה אמיתית, התפללתי שיצא שהיא לא שומעת. נורא פחדתי שיגידו לי, היא שומעת מצוין. זה ממש, ממש פחדתי מזה. וכשקיבלנו את הבשורה, אני לפחות, כאילו, קיבלתי את זה בהקלה גדולה. גילי יש כזה שמחת חיים וכזה חיוך וכזה הסתכלות, כאילו, גם כשהייתה פחות משנה, כזה הסתכלות חיובית על העולם, שזה מאוד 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 עזר לי. אבל בכל זאת זוכרים אותך כאחת שהתפרקה. אתם לא מכירים אותי כשאני מתפרקת, חבר'ה. זה לא נקרא להתפרק. זה בדיוק העניין. זה נקרא להיות משהו בשליטה. תורת היחסית. ואז התחיל מרוץ מטורף. פשוט מרוץ מטורף. של להביא את גילי למצב הכי טוב שאפשר להביא אותה. ולהבין מה בכלל צריך לעשות ומה נכון, וללמוד בכלל את כל הנושא הזה, כל המילים האלה, שתל כוכליארי, בדיקת ברה. בגיל שנה וחודשיים היא עברה את הניתוח. לפני זה היא עברה ניתוח כפתורים, ובגיל שנה ושלושה חודשים עשו לה את החיבור הראשוני. שמענו גילי, שמענו. כשהבנו שיש את העניין הזה, אז אחד הקלינאי תקשורת בהדסה אמר לנו, יש שלוש עמותות, תבדקו אותם, תפנו למה שמתאים לכם. ואכן פנינו? פנינו לשתיים מתוכם, וגם השנייה שפנינו עשתה רושם מאוד טוב, אבל אז הבנו שאיבי זה הדרך היחידה. אייבי נותנת לנו שירותים של קלינאי תקשורת שמלווים אותנו ונותנים לנו את כל התמיכה המקצועית. זאת אומרת, חלק מהשירותים זה הפגישה עם עוד הורים במצב שלנו. וזה, אני חושב, גם אחד הדברים שהכי עזרו לנו בהתחלה. להיפגש באייבי עם עוד הורים שעברו את זה ושעוברים את זה, וזה מדהים. זה באמת הדבר אולי. תחושה שאנחנו עטופים באיזשהו שירות, עטופים בסיוע כל הזמן. מבחינתי זה סוג של גם, לא יודעת איך לקרוא לזה, מין בית פסיכולוגי כזה. ונגיד טה-טה-טה, טה-טה-טה. טה-טה-טה, איזה טף יפה, היא אומרת. בוא נשים את זה כאן ונביא עוד משהו אחד. בוא. יואו, מה זה? מה זה? זה הגרון שלו. הוא פותח את הפה גדול גדול גדול. מה? יש לו כאן פה. איפה הפה שלו? אולי הוא יאכל לך את האצבע. לא. לפני שנה הייתי בקאוס מוחלט, אבל גניה מההתחלה עברה לי דברים נורא, נורא אופטימיים. אז שומע אותה מוציאה קולות? כן, היא מדברת לא רע. אז
היא מצליחה להביע את עצמה הרבה, בהרבה דברים. מיום ליום היא יודעת עוד ועוד מילים. פרח. פרח. כן, פרח. שמעתי איך היא אמרה פרח עכשיו, הפסדתי. כן, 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 שמעתי. איזה פרח. כשהגענו למסקנה שהיא כבר חירשת, זה בא במקביל עם ההבנה שלחירשות יש פתרון היום. שאפשר לטפל בזה ואפשר לשמוע ולהיות אדם רגיל. שאם אנחנו רוצים שהבת שלנו תהיה באמת ילדה רגילה ותגיע למלוא הפוטנציאל שלה ותחיה חיים מלאים ולא חיים של ילדה מסכנה שמצליחה להשתלב בחברה, אז אייבי זה הדרך היחידה.